תתחדשו. על מה? תשמעו את החידוש מפרשת שבוע. ממש לפני מכת בכורות, שזו הייתה המכה האחרונה שבעשרת המכות, הקדוש ברוך הוא מודיע למשה רבנו על מצווה שלכאורה נראית לנו אולי לא במקום, מצוות קידוש החודש. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. למה עם ישראל הצטוו על מצוות קידוש החודש שהם עדיין נמצאים בגלות לפני שהם יצאו ממצרים? העיתוי של ציווי המצווה הזאת שהקדוש ברוך הוא ציווה אותם, הוא מלמד אותנו מסר חשוב. תכף נלמד אותו ונשאל עוד שאלה נוספת. המדרש כותב שמשה התקשה במצווה הזאת עד שהקדוש ברוך הוא הראה למשה רבנו את צורת הלבנה ואמר לו, כזה ראה וקדש. כל מקום שכתוב הזה, החודש הזה לכם, הוא ראש חודשים, לעניין המנורה, גם כתוב זה, כל מקום שכתוב זה, זה אומר שמשה רבנו התקשה, והקדוש ברוך הוא אמר לו, הנה, כזה ראה וקדש. אז כותב רש"י בשם המחילתא, החודש הזה, הראו לבנה בחידושה ואמר לו, כשהירח מתחדש, יהיה לך ראש חודש. הזה, נתקדש משה על מולד הלבנה. באיזה שיעור תיראה, ותהיה ראויה לקדש. והראה לו באצבע את הלבנה ברקיע, ואמר לו, כזה ראה וקדש. עכשיו, השאלה, איך הראה לו? הרי משה רבנו, הקדוש ברוך הוא לא היה מדבר איתו בלילה, היה מדבר איתו רק ביום, אז איך הראה לו את הלבנה? הלבנה זה בלילה, אלא סמוך לשקיעת החמה נאמרה לו פרשה זו, והראה לו אותו עם חשיכה, ממש איך שהתחיל להחשיך, הראה לו את הלבנה. מה עומק המשמעות הזאת? למה משה רבנו הצטווה במצווה הזאת? ולמה משה רבנו, למה הצטווה דווקא עכשיו לפני יציאת מצרים? ולמה משה רבנו דווקא התקשה במצווה הזאת יותר ממצווה אחרת? ולמה הקדוש ברוך הוא הראה לו את המצווה הזאת סמוך לשקיעת החמה? אז יש פירוש מאוד יפה של השפת אמת. הוא אומר ככה בדרך דרש. מצוות קידוש החודש היא מבטאת יותר מהכל מה זה קידוש החודש. היא מסמלת לנו עניין של התחדשות. גלות משמעותה התיישנות, גאולה פירושה התחדשות. ככה כותב השפת אמת. עם ישראל מאמין שבורא עולם מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. שימו לב ללשון, קדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד. ההתחדשות היא לא רק התחדשות יומית שאנחנו רואים אותה בעין בכל מה שקשור למחזוריות של המאורות. אנחנו רואים את השמש שוקעת, אנחנו רואים את השמש זורחת. אלא זה התחדשות תמידית בכל רגע, בתמידיות. זריחת השמש לא קשורה באמת לזריחה של האתמול. המעשה של הקדוש ברוך הוא מעשה בראשית, הוא מתחדש בכל רגע ורגע. כל רגע, זה לא לכאורה, זה באמת נברא כאילו עולם חדש לחלוטין. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. יש התחדשות על ידי הקדוש ברוך הוא. העיניים שלנו, שזה עיניים של בשר ודם, מתקשות להבין את זה. איך הקדוש ברוך הוא, אנחנו רגיל, אנחנו קמים, אנחנו רואים את השמש זורחת, בלילה אנחנו רואים חושך, אנחנו רואים את השמש שוקעת, אנחנו רואים את הלבנה, אנחנו לא, העיניים שלנו לא מזהות שום דבר כזה, לא רואים התחדשות. המונח ציפייה לגאולה אומר שהכל יכול להיות חדש לגמרי. זה, גאולה זה התחדשות. לא מדובר רק על התחדשות של עם ישראל, אלא התחדשות של כל אחד ואחד בתוך הבית שלו ובתוך עצמו. התחדשות עצמית. יש התחדשות כללית לגאולה, אבל יש גם התחדשות עצמית של כל בן אדם. אדם צריך תמיד לחשוב מחדש על עצמו, על המעשים שלו, על המשמעות של החיים שלו. אנחנו צריכים לבדוק הרגלים ישנים נושנים ולבחון את עצמנו איפה אנחנו עומדים ביחס לאמת. האם התקבענו יותר מדי? ואנחנו צריכים לשנות הרגלים. פרשת הגלות היא פוסטחת בפסוק ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. מלך חדש. מה הרעיון של מלך חדש? אז הקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו מידה כנגד מידה. עם ישראל הפסיק להתחדש ולחיות תחת הרעיון של החידוש, אז מה קרה לו? קם עליו מלך חדש. בגלות נחסרה התחושה והידיעה שהקדוש ברוך הוא מחדש את העולם בכל רגע, ובכל רגע יורדת חיות חדשה שיכולה לשנות את הכל מקצה לקצה. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא להם מלך חדש שילמד אותם את החידוש שהם שכחו. משה רבנו, הוא ראה את זה מראש, והוא אמר לקדוש ברוך הוא שבני ישראל לא יאמינו לו לבשורת הגאולה. למה? כי גלות, המשמעות של ההתיישנות והתייאשות, זה גלות. ומחשבה של אני לא יכול להשתנות, המצב כרגע לא יכול להשתנות. זה נקרא גלות. מה שהיה הוא שיהיה, זה נקרא גלות. עם ישראל לא יכול להיגאל באמת בלי שהוא יבין את הנקודה הזאת. את הדרישה שהקדוש ברוך הוא דורש מהאדם, הוא דורש ממנו כל פעם מחדש. תתחדש. תתחדש חביבי, תתחדש.
תשתחרר מתפיסות העולם שאתה רגיל אליהם, ותאמין שכל מה שאתה מכיר, הוא יכול להשתנות, ואתה תוכל למצוא את עצמך בעולם חדש לחלוטין, תוך רגע אחד. תאמין שאתה יכול להיות בן אדם חדש, שמתחיל התחלות חדשות לגמרי, אל תתייאש, אל תגיד, וואי, נפלתי, נפלת? שבע, ייפול צדיק וקם. תתחדש, הבריאה נבראת כל רגע מחדש, תתחדש גם אתה. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. הבריאה מתחדשת, גם אתה יכול להתחדש. הגלות זה תקופה של אסתר. שאדם מרגיש לפעמים בתקופה של אסתר, כאילו הקדוש ברוך הוא חס ושלום לא איתו, הקדוש ברוך הוא התרחק מאיתי, ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא. התרבות המצרית הרימה על נס את עולם הטבע, היא אמרה אין אלוקים חס ושלום, יש רק טבע, מה זה אלוקים? יש טבע, וראתה את המציאות באופן סטטי, שהוא נמצא בתוך גבולות טבע ברורים, לא משתנים, זה הטבע. מנגד, היהדות, מה היא מלמדת אותנו? היא מצביעה על החיות של הבורא בכל רגע במציאות. מבעד לגבולות המצומצמים יש חיות אלוקית שהיא מעמידה את הכל. האמונה היהודית מנחה כי העולם הוא דינמי והוא לא סגור בתוך כבלי הטבע. אנחנו לא מתרגלים, אין דבר כזה. אם הקדוש ברוך הוא רוצה לצאת מהמסגרת הזאת, הוא יוצא מהמסגרת הזאת. אלוקים זה הטבע בגימטריה. התשובה לגלות היא היכולת להתחבר בשכל וברגש שהקדוש ברוך הוא מחיה את העולם. וההתחשות היא בבסיס של המציאות, זה התחדשות. ככל שההתקשרות עם הקדוש ברוך, עם נקודת החיות היא איתנה, ככה גם ההשתחררות שלנו מהדבר הזה שנקרא גלות, היא תהיה הרבה יותר מהירה. הסיבה שמשה רבנו התקשה במצוות קידוש החודש, למה? כי מה רשום על משה רבנו? פני משה כפני חמה. בקבלה כתוב שמשה רבנו הוא בבחינת אספקרליה מהירה. משה רבנו, אבי אבות הנביאים, נמצא תמיד במצב של התחדשות. והוא התקשה להבין מציאות אחרת, מציאות של לבנה. אומר, מה זה לבנה? התקשה להבין. לפעמים הלבנה היא מהירה בעוצמה שלה, ולפעמים היא נעלמת לגמרי. ומשה רבנו פניו כפני חמה, הוא התקשה להבין מציאות כזאת של לבנה. מה זה חמה? חמה לעולם זורחת. והלבנה היא פתאום התמעטת, פתאום מחסירה, פתאום מתמלאת. משה רבנו התקשה להבין את זה. משה רבנו במהות שלו הוא ההפך מהלבנה, אלא במצב תמידי של ראיית ההתחדשות הבריאה, ככה שמשה רבנו התקשה להבין מציאות שהיא שונה לגמרי. כדי להמחיש למשה רבנו את הרעיון הזה, הקדוש ברוך הוא מה עשה? דיבר איתו בסוף יום, לקראת השקיעה, סמוך לרדת החשיכה, ואמר לו, כשיחשיך אתה תראה את הלבנה, וכזה ראה וקדש. שיחשיך אתה תראה את הלבנה וכזה ראה וקדש. מה זה כזה ראה וקדש? שם כתוב החודש הזה לכם. כל אחד צריך למצוא בתוכו את נקודת ההתחדשות. תמיד. הפרשות של כל יציאות מצרים, הן מלמדות אותנו לצפות למשהו חדש בכל תחום בחיים. בורא עולם מחיה הכל ואותנו בכל רגע ורגע. ההתחדשות היא קיימת. השאלה הגדולה היא, האם אנחנו שמים לב אליה? ההתחדשות היא קיימת, בוודאי שהיא קיימת, המחדש בטובו בכל יום תמיד. החודש שנקבע לגאולה זה חודש ניסן, חודש האביב. כל ראש חודש הוא בעצם מה הוא עושה? הוא קורא לנו להעיר מחדש, להיזכר מחדש, להבין שאנחנו לא חיים במצב סטטי. וכל חודש אביב הוא מביא לנו את האביב האנושי שלנו. כל פעם שאנחנו רואים את האור החדש של הלבנה ואת השמש של האביב החדשה, זה קורא לנו בעצם לשוב ולהתקרב לאור, גם אם התרחקנו ממנו מעד, גם אם נכנסנו לדבר הזה שנקרא הרגל, ואנחנו כבר לא מבינים ולא כל כך חשים, אז הפרשה הזאת בעצם, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, החודש הזה, יא חביבי, יש התחדשות. ההתחדשות הזאת היא כל יום, וגם אם אתה לא מבחין בה כל יום, אז הנה אני אתן לך קריאת השכמה לפחות פעם בחודש. החודש הזה לכם, ראש חודשים. התחלנו בהתחדשו, ואנחנו נגיד גם בסופו של רעיון, אנחנו צריכים להתחדש. אז תתחדשו רבותיי.